איזו דמות מקראית נהגה לדבר בחידות ואהבה מתוק. אריסטו טוען כי האדם שואף מטבעו אל הדעת. בעת הנוכחית אנו עדים לדעיכה אצל הלומדים בתשוקה לדעת. אז איך ניתן לעורר בכל זאת מחדש את השאיפה הטבעית הזו? דרך אחת לכך מתוארת במחקר הפדגוגי בשם פיתוי. ישנן מספר דרכים ליצור פיתוי פדגוגי בלמידה. אחת מהן היא באמצעות חידה. דמיינו לעצמכם את הכיתה כמעבדת ניסוי פדגוגית. אילו דברים הייתם רוצים לבחון בה? ביצעתי ניסוי בכיתה והצגתי לתלמידים חידה לפורים, שפתרונה הוא מסכה, וזוהי החידה. ממעל אני אחת, אך מתחת אני אחרת. האם מגלה את האמת או שאולי משקרת? יומיים במעגל הזמן שומרים אותי למשמרת, ליום בו אירע המהפך אני משמשת כתזכורת. את החידה הזו לימדתי בכיתה דרך 3 הגישות להוראת חידה. עליהן כזכור הסברנו ביחידה השנייה של הקורס. חידת צוואר, חידה פרשנית וחידה בהליכה. רציתי להבין איזו מבין 3 הגישות תניע יותר עניין בקרב התלמידים במסגרת הלמידה. וכך נראית ההתנסות בכיתה. שימו לב במיוחד להנחיות שאותן מסרתי לתלמידים. הן מבטאות את הגישה לחידה. טוב תלמידים, הזמנתי אלינו לכיתה חידה. לחידה יש פתרון אחד בלבד, הפתרון שאני חשבתי עליו. קראו את החידה ונסו להגיע לאיזשהו פתרון, ובואו נראה אחר כך אם זה הפתרון שאני חשבתי עליו. זו הייתה חידת הצוואר. תלמידים, את החידה הזו, הפעם אני פותחת למגוון של אפשרויות. הפעם אני הופכת אותה לחידה פרשנית. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתם יכולים להגיע לפתרונות שלאו דווקא אני חשבתי עליהם. אבל אם תדעו לנמק את הפתרון שלכם כמו שצריך, אני אוכל לקבל את הפתרון הזה גם כן. כן, שחר, בוא נשמע אותך. התשובה שלי היא שעון. שעון. כן. בגלל שאני חושב שלפעמים המחורה יכולה לשקר לך ולא להגיד את האמת. והשעון זה מעגל הזמן שאתה צריך לשמור אותו אצלך, אחרת לא תדע את הזמן. וזה גם משמש כתזכורת להרבה דברים שאנחנו צריכים לעשות ביום יום. בבקשה, בוא נשמע אותך, ליאן. אני חושבת שאולי זה ספר ישן. ספר ישן. כן, כי ממעל אני אחת ומתחת אחרת, אולי כאילו בכריכה רשום איזשהו, לדוגמה, כותרת מסוימת, ובסיפור עצמו זה משהו שהוא משתנה, מצביעה על האמת או בלא משקרת, או כמו באנציקלופדיה, שכל פעם המידע משתנה מן השנים, אז יכול להיות שבספר עכשיו זה נכון, אבל שבעוד כמה שנים זה ישתנה. ימם במעגל הזמן, שרואים אותי למזכרת, אולי עובדות כאילו שיעברו למחקרים נוספים שיהיו בעתיד. זו הייתה החידה הפרשנית. תלמידים, את אותה החידה, הפעם אני מציגה לכם במבט אחר. הפעם אני מזמינה אתכם תכף לקום ולהתהלך בין רמזים שהבאתי לכם. עליכם להתבונן ברמזים ולנסות להגיע לאיזושהי הכללה, מהו לדעתכם הפתרון האפשרי של החידה. אז אני אניח את הרמזים במרחב, אתם יכולים לראות, יש כאן למשל ציפה של כרית, יש כאן צעיף, יש איזושהי משחה מסוימת, ואולי השם שלה יוביל אתכם לפתרון, ויש כאן ראי, עוד מעט תתהלכו ככה בין הרמזים, ותנסו להגיע לאיזשהו פתרון אפשרי, יש כאן עוד איזושהי שפופרת מסוימת, אולי היא תוביל אתכם אל הפתרון, ויש כאן מפה למה? מפה לשבת, לשישי שבת, לכיסוי הלחם. אז גם המפה הזו משמשת כרמז. אתם תוזמנו ללכת בין הרמזים ולהגיע לאיזשהו פתרון אפשרי. זו הייתה החידה בהליכה. בעקבות הניסוי, איזו גישה בהוראת החידה יצרה עבור התלמידים עניין גבוה יותר בלמידה? הנה הן התוצאות. אני חושב שחידה פרשנית, כי חידה כזאת מחייבת אותך לנמק, וגם ככה אתה מפעיל יותר את היצירתיות שלך. לדעתי זאת החידה הפרשנית, כי היא נותנת לך לבטא את עצמך יותר טוב. אז ראינו שהוראת חידה בכיתה באמצעות גישה החידה הפרשנית מאפשרת להם לבטא את עצמם ולהגיע לפתרונות יצירתיים. לכן היא מציתה אצלם עוררות פנימית ועניין גבוה יותר בלמידה.
הכוח שלה כפיתוי פדגוגי בא לידי ביטוי בתיאורי התלמידים. העובדה שהתלמידים יכלו להגיע לפתרונות אחרים משלי, בתנאי שינמקו אותם כהלכה, יצרה אצלם חדווה וסקרנות להגיע לגילוי. מכאן ניתן ללמוד שלחידה פרשנית קיימים רווחים פדגוגיים גבוהים. לכן מומלץ להזמין חידות מן הסוג הזה לכיתה בפורים ובכלל. ובחזרה לחידה שהצגתי בתחילת הפרק. איזו דמות מקראית נהגה לדבר בחידות ואהבה מתוק. אשתמש בגישת החידה הפרשנית כדי להזמין אתכם לעלות לפורום השיתופי פתרונות אפשריים משלכם, בתנאי כמובן שהם מנומקים כהלכה.